טוב, אז אולי נתחיל דווקא באיזשהו משהו שקשור ליום ירושלים, משהו שראיתי היום, ככה מאוד מאוד מיוחד, על התפילה שאנחנו אומרים לפני לפני אמירת קורבן התמיד, אומרים שתבנה בית המקדש במהרה בימינו, ואנחנו אומרים את זה כמה פעמים במהלך היום, שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. הרב עולת ראייה מתייחס פה לשתי נקודות. א', לרצון הזה של בניית בית המקדש, ודבר שני, אפשר להגיד שיבנה בית המקדש במהרה. למה אנחנו מדגישים את הנקודה של בימינו? אפשר להגיד במהרה, אפשר להגיד כי בימינו זה יהיה יותר מהר. הרב מסביר שיש כאן שני חלקים. הוא אומר, הדבר הראשון, חיסרון של בית המקדש, זה בעצם חיסרון בדבר שמאיר לנו את מהות החיים שלנו. כשאדם נמצא בחושך, הוא לא רואה, אז הוא נכשל ונתקל הרבה פעמים, הוא מועד ונופל, ואותו דבר גם בעולם הרוחני שלנו. כשאין לנו את בית המקדש, אז יש לנו חושך. ויש לנו חושך, אז בעצם אנחנו נתקלים, נופלים, חוטאים וכו' וכו', כי אין את הדבר שמאיר לנו את החיים שלנו, ואנחנו נמצאים באיזושהי מציאות של חושך, ולכן הרצון שיבנה בית המקדש הוא בעצם כדי להאיר את מהות החיים שלנו, שנוכל להימשך, איך קוראים מסילת ישרים, כאבן השואבת, כמו המגנט. אז כשיהיה את האור הגדול הזה, נכון, חז"ל הרי אומרים שאישה הייתה בוררת את הסולת מהאור של שמחת בית השואבה. אפשר להגיד שזה כפשוטו, אבל אפשר גם להבין את זה קצת יותר בעמקות, שהכוונה היא שברירת הסולת הייתה בשביל להסיר את הדברים הכי קטנים שיכולים להחטיא את האדם. ואת האור של בית המקדש היה מאיר, כך שלא רק מי שהיה לידו, גם מי שהיה ברדיוס יותר רחב, זה היה מאיר לו את החיים שלו באור כל כך גדול, וזה היה מיישר את החיים, מכוון אותם בכיוון הנכון. אז זה הבקשה שיבנה בית המקדש. מה זה במהרה בימינו? אני לא קורא את זה בפנים, גם כי הספר לא פה וגם זה קצת ארוך, אבל מי שירצה להסתכל שם בעולת ראייה, עמוד קמ"ז. אז נסביר הרב מה זה במהרה בימינו. הוא אומר הרב, במהרה בימינו הכוונה היא שכשאנחנו רוצים ודורשים ושואפים לבניין ירושלים, אז בעצם ירושלים עכשיו אנחנו משייכים אותה לימינו, לחיים שלנו. ובעצם נמשך ממנה איזשהו קרן אור שמאיר את החיים שלנו גם עכשיו, למרות שאנחנו נמצאים באיזושהי חשיכה גדולה כל הזמן שבניין בית המקדש לא עומד על מכונו ועל תילו, אין כהנים בעבודתם, אין לוויים בדוכנם, אין ישראל במעמדם, אבל בכל זאת הרצון וההשתוקקות והשאיפה הזאת בבניין ירושלים, בימינו מקשרת את בניין ירושלים לימינו ומאירה לנו בכל זאת איזשהו קרן אור מהאור הגדול הזה של ירושלים. חשבתי שאולי זה מסביר את הרעיון, הרי אנחנו יודעים שכוזרי כותב את זה על פי הפסוקים, על פי הגמרא, שירושלים לא תיבנה עד שיחשפו עליה בניה תכלית הכוסף, שיחשפו עליה בני ישראל תכלית הכוסף, כך כותב הכוזרי. וזה מובא על פי הפסוקים, כן? מסתום זה על פי הפסוקים שם, של שכנות תדרשו, ובאת שמה, ציוני, דורש אין לה, והגמרא בסוכה שדורשת לזה, מיכלל דבעיה דרישה, יש דרישת ציון, כמו שכתב הרב קלישר לספר שלו. ירושלים צריך לדרוש. אבל למה? למה העניין הזה שצריך לדרוש את ירושלים? למה אפשר שירושלים תיבנה בלי דרישה? יכול להיות, על פי מה שראינו עכשיו במה שכותב הרב, זה שהרעיון של דרישת ציון זה לא רק כדי שהיא תיבנה בעתיד, זה כדי שהיא תאיר לחיים שלנו גם עכשיו. זה איזושהי דאגה לזה שתמיד נזכה להיות קשורים, תמיד נזכה להיות שייכים לבניין ירושלים, וירושלים תמשיך להאיר לתוכנו כל הזמן. גם כשאנחנו בעצם בגלות ושכינה בגלות, אבל עדיין, אנחנו ברוך השם בהתחלתא דגאולה, אבל עדיין יש שם את השואלים שילכו בו, ועד שלא נראה, עד שלא ישים את ירושלים תהילה בארץ, כן? מזכירים את ירושלים על דום ילחם, ועל תיתנו דום מילו, עד יכולים לשים את ירושלים תהילה בארץ, עד שנזכה לזה, אז ירושלים ממשיכה להעיר לנו, כי אנחנו מבקשים אותה בימינו. זה ככה איזשהו רעיון מתוך
דברי הרב בעולת ראייה, וזה מאיר את אור ירושלים ככה בעוד אור מיוחד, שאיך ירושלים מאירה אלינו, ומתוך זה אנחנו עוד יותר יכולים לדרוש ולרצות ולהשתוקק לבניין בית המקדש. אז אנחנו, כמו שאמרנו היום, נדבר בעזרת השם על עירוב תבשילין. שבוע הבא בעזרת השם, בשעה הזאת כבר נהיה ביום טוב, חג השבועות, וזה ביום שישי, ולמחרת יש את שבת. ואיך עובד הסיפור הזה של הבישול משבת ליום טוב, או ההכנות, סליחה, הפוך, מיום טוב לשבת, איך ההכנות מיום טוב לשבת. אז בדבר הזה יש לנו שתי גמרות. הגמרא הראשונה מופיעה מקור מספר 1, גמרא בפסחים דף מ"ו. הגמרא אומרת, מביאה מחלוקת בין רב חיסדא לרבא. הגמרא אומרת שמי שאופה מיום טוב לחול, לפי רב חיסדא הוא לוקה, לפי רבא הוא לא לוקה. לפי רב חיסדא הוא לוקה, למה? אומרת הגמרא, כי אין לנו את הסברה של אויל ומיקלה לאורחים חזל. זאת אומרת, יש סברה כזאת שמה אתה רוצה אם יבואו לאורחים, נכון שהוא מבשל עכשיו אילו לשבת, אבל מאחר וזה יכול להיות ראוי גם ליום טוב, אז לכן זה בסדר, כי זה בעצם גם בשביל, או זה בעצם בשביל יום טוב, זה ראוי, יכול להיות ראוי ליום טוב, זה שמכשיר את הבישול של זה, כיוון שזה מכשיר את הבישול של זה, אז לכן זה יכול להתיר, כך סובר רבא. רב חיסדא לא מקבל את הכלל הזה, רב חיסדא אומר לו, אין את הדבר הזה. אסור לבשל מערב יום טוב, מיום טוב לשבת, בגלל הסברה הזאת של אם יבואו אורחים, אז הוא יכול להכיל אותם. לא אומרים את הסברה הזאת. רבא אומר, כן, אומרים את הסברה הזאת, ולכן לפי רבא אין בזה איסור. שואל רבא את רב חיסדא... לא לשבת. מה? יום חול, לא לשבת. כן, נכון. סליחה, עכשיו מגיעה השאלה, כן, תודה. עכשיו מגיעה השאלה של רב חיסדא, של רבא לרב חיסדא, והוא שואל אותו, רגע, אם, נכון, תודה על התיקון, אם אסור לבשל מיום טוב ליום חול, אז איך מותר לבשל מיום טוב לשבת? כך שואל רבא את רב חיסדא, אם אתה לא אומר את הסברה של הויל, שאם יבואו אורחים, אז איך מותר לך לבשל לשבת? אז אומר לו רב חיסדא, עירוב תבשילין. עירוב תבשילין מתיר לי. שואל אותו, רבא, איך עירוב תבשילין יכול להתיר לך? מה עירוב תבשילין יכול להתיר איסור דאורייתא? הרי עירוב תבשילין הוא ודאי רק מדרבנן. עונה לו רב חיסדא, סליחה, לא, מדאורייתא מותר לבשל מיום טוב לשבת. צורכי שבת נעשים ביום טוב. מותר לבשל מיום טוב לשבת. אלא שחכמים חששו שאם נתיר לבשל מיום טוב לשבת, אז אנשים יבואו גם להתיר לבשל מיום טוב לחול. אז כיוון שכך, אסרו את זה, אלא אם כן הוא עושה היכר של עירוב תבשילין. ככה אומר רב חיסדא לרבא. יוצא, במחלוקת הזאת יוצא, שרבא סובר שאם יש לי את הסברה של הויל, כיוון שזה יכול להיות ראוי גם ליום טוב, אז לכן מותר לבשל. אבל אם לא, אז אסור, אפילו מיום טוב לשבת. ככה, אם לא הייתה לי את הסברה של הויל, היה אסור לבשל גם מיום טוב לשבת. רק הסברה של הויל היא זו שמתירה לי את איסור התורה של בישול מיום טוב לשבת או לחול. ורב חיסדא לא מקבל את זה. רב חיסדא אומר, אין פה בכלל, מיום טוב לחול זה איסור דאורייתא, מיום טוב לשבת, הדבר הזה מותר מדאורייתא לכתחילה, מדרבנן הם אסרו את זה כדי שלא יבואו להתבלבל בין שבת לחול, ולהתיר לבשל גם מיום טוב לחול, ולכן עירוב תבשילין שהוא עושה לנו היכר, אז הוא יתיר את הבישול. יוצא, סיכום, שהמחלוקת בין רבא לרב חיסדא היא, האם איסור בישול משבת ליום טוב, מיום טוב לשבת הוא איסור דאורייתא, לפי רבא, ורק סברת הויל מתירה אותו, או שהוא איסור דרבנן, שמא יתבלבלו, ואז העירוב תבשילין מתיר אותו. ואני לא צריך להגיע לסברה של הויל. פה במקום מספר 1 מובא רש"י, שרש"י מסביר למה לפי רב חיסדא צורכי שבת נעשים ביום טוב. הוא אומר, רש"י, דכתיב אכשר יאכל לאכול נפש, ושבת ויום טוב חד הקדושה היא. דתרוויו שבת יקרו, שניהם נקראו שבת, אז הם אותה קדושה. אז לכתחילה, זאת אומרת, ברמת העיקרון, בעיקר הדין, מותר להכין
מיום אחד למשנהו, כי זה אותה קדושה. ורק האיסור של השמא, שמא התבלבלו, זה מה שעושה. אגב, נפקא מינה, בין רבא לרב חיסדא, עוד מעט נדבר עליה עוד בהמשך, נפקא מינה בין רבא לרב חיסדא, זה האם יהיה מותר לבשל ביום טוב שנכנס לשבת, ביום טוב שנכנס לשבת, סמוך לחשיכה. אם אתה סומך על הסברה של הועיל, ואם יבואו לו אורחים, הוא יכול להאכיל אותם עוד ביום טוב, סמוך לחשיכה. אף אורח כבר לא יגיע, וזה לא יספיק להיות מוכן, אף אורח לא מגיע דקה לפני שבת. ולכן לא אומרים את הדבר הזה, רק אם היום גדול אני יכול להגיד סברה כזאת של הועיל, ולכן לפי רבא זה אפילו עלול להיות איסור דאורייתא. לעומת זאת, לפי רב חיסדא, זה מותר, כי צורכי שבת נעשים ביום טוב, אני רק בגלל ההיכר, זה עירוב תבשילין מתיר לי את זה, גם אם זה ממש סמוך לשבת, וכמובן שזה יהיה מספיק להיות מוכן לשבת. אז זאת היא הגמרא במסכת פסחים. עכשיו יש לנו גמרא נוספת, משנה במסכת ביצה. המשנה אומרת, מקור מספר 2, יום טוב שחל להיות בערב שבת, לא יבשל בתחילה מיום טוב לשבת, אבל מבשל הוא ליום טוב, אם הותיר לשבת. כלומר, מותר לבשל ביום טוב בשביל יום טוב. לכתחילה לא מבשלים יום טוב לשבת, כך אומרת המשנה, מותר לך לבשל הרבה ליום טוב, ואם יישאר לך לשבת. אבל לבשל משבת ליום טוב בשני סירים, זה אסור. זאת אומרת, לבשל אפילו שני תבשילים, אחד ליום טוב ואחד לשבת, אותו תבשיל בשני סירים, הדבר הזה יהיה אסור. כי אתה לא מבשל לכתחילה לשבת ביום טוב, אבל אם בישלת בסיר אחד גדול והשארת לשבת, זה בסדר, ואם הותיר לשבת. אבל כל זה בלי עירוב תבשילים. לא הבנתי למה הבחנה לסיר או שני סירים. לא הבנת מה? למה יש הבחנה בין סיר לשני סירים? הוא יכול לבשל גם ליום טוב בשני סירים. כן, הרעיון הוא שצריך שהתבשיל הזה באמת, אנחנו נראה את זה אחר כך גם בשולחן ערוך, התבשיל הזה צריך שיהיה באמת, כל אחד מהסירים, באמת שיהיה מוכן ליום טוב. לא בהועיל, שיהיה מוכן לאכילה ביום טוב. ובלי הערמה. מותר לי לבשל סיר אחד, להרבות בשיעור, לעשות אותו גדול יותר, כי אז הוא באמת ליום טוב. אני משאיר ממנו לשבת. מה ששאלתי למה להרבות בשיעור, זה רק בתוך סיר אחד שהוא גדול, ולא להרבות בשיעור ולהוסיף עוד סיר. כי להוסיף עוד סיר זה בישול בפני עצמו, זה לא להרבות בשיעור. זה שיעור נפרד. אם זה סיר שאתה מייחד אותו לשבת, זה שיעור נפרד, זה לא להרבות בשיעור. להרבות בשיעור זה לעשות סיר אחד יותר גדול. הדלקת אש נפרדת, שמת סיר נפרד, הסיר הזה מתבשל בנפרד, אז לכן זה דבר נפרד. כל זה בלי עירוב תבשילים. אבל אומרת המשנה, ועושה תבשיל מערב יום טוב וסומך עליו לשבת. אם הוא מכין מערב יום טוב תבשיל, אז יהיה מותר להמשיך ולאכול את התבשיל הזה, להמשיך לבשל אותו, או להמשיך לבשל עליו, יותר נכון להגיד, גם ביום טוב. כלומר, התחלת להכין את צורכי שבת מערב יום טוב, מותר לך להמשיך את המלאכה. אסור להתחיל להכין צורכי שבת ביום טוב, אבל להתחיל מערב יום טוב ולהמשיך ביום טוב עצמו, זה בסדר. אז בית שמאי אומרים, שני תבשילים, בית אלוהים תבשיל אחד, ושווים בדג וביצה שלב של שני תבשילים. ועכשיו פה יש עוד הלכה חשובה, אכלו או שעבד, אם התבשיל הזה הוא אכל אותו, או שהוא הלך לו לאיבוד, אז הוא לא יכול לסמוך עליו לכתחילה. צריך ללכת למישהו אחר וכולי, אבל הוא לא יכול. אם אין לו עירוב, הוא צריך הרי רק להמשיך את הבישול של ערב שבת, של ערב יום טוב. אם הוא לא ממשיך את הבישול של ערב יום טוב, אז לא. עוד מעט נדבר על זה קצת, בעזרת השם. ואם שיער ממנו כלשהו, סומך עליו לשבת. אם נשאר, מותר לי, אחרי שסיימתי לבשל ביום טוב, מותר לי בעצם לאכול את העירוב תבשילין שלי, כי כבר אין לי צורך להמשיך, שהוא יהיה קיים. ואם נשאר ממנו, אז אוכלים ממנו בשבת. נדבר על זה שנוהגים לאכול את הפת בתור לחם משנה של סעודה שלישית, או אחת מסעודות שבת, נוהגים לאכול את הפת, כדי שבאמת זה, כיוון שנעשתה בו מצווה אחת, כבר נעשה בו מצווה אחרת. אז זאת המשנה. מה זה נשאר כלשהו? הרי יש מינימום של כזית או כביצה, אז מה זה כלשהו? כי יכול להיות שאתה אכלת אותו כבר ביום טוב עצמו, אחרי שסיימת לבשל לשבת.
ונשאר פחות מכזית או פחות מכביצה, אז אין עירוב בכלל. לחינם, אני כבר לא צריך עירוב, כבר סיימתי לבשל. אני הכנתי עירוב בערב יום טוב. התחלתי להכין אותו, עכשיו ביום טוב עצמו אני מבשל, הוא עדיין קיים, אני מבשל אותו, סיימתי לבשל, עכשיו נשאר קצת. אז למה אני צריך אותו? מה זה להשאיר אותו לשבת. למה להשאיר אותו לשבת? כיוון שנעשתה בו מצווה אחת, תעשה בו כבר מצווה אחרת. יש עניין להמשיך לאכול אותו דווקא בשבת, לעשות בו עוד מצווה. זה הרעיון פה של המשנה. עכשיו למה, אז עד עכשיו מה שראינו בגמרא במסכת פסחים זה שעירוב תבשילין יכול לעזור כדי שיהיה אפשר לסמוך עליו לשבת. אבל למה? אז שם בגמרא ראינו שדעת רב חיסדא היא שחכמים עשו גזירה, שמא אנשים יתבלבלו בין שבת לחול, יגידו שאופים גם מיום טוב לחול, אז לכן אמרו לעשות עירוב תבשילין. אז פה הגמרא שואלת למה, מה הטעם של עירוב תבשילין? והגמרא מביאה 3 טעמים, פה מובאים 2, הגמרא בהמשך מביאה עוד 1. מה שפה מובא זה הטעם של שמואל, הטעם של רבא והטעם של רב אשי. כן, אז שואלת הגמרא מנעני מילי, מאיפה אנחנו יודעים את העניין הזה של עירוב תבשילין? אמר שמואל דאמר קרא זכור את יום שבת לקדשו, כמובן שזו רק אסמכתא, ככה רש"י מדגיש שם במסכת ביצה, רק אסמכתא, כי הזכור את יום שבת לקדשו, אנחנו יודעים זוכרו על היין. אז כוונת הפסוק היא לא להגיד שזה הפסוק שממנו לומדים עירוב תבשילין, זה אסמכתא. זוכרהו מאחר שבא להשכיחו. כלומר, אומר רבא, כדי שיברור מנה יפה לשבת. אם הוא יאכל את כל האוכל ביום טוב, הוא יגמור הכל ביום טוב. מה הוא ישאיר לשבת? לא ישאיר לשבת שום דבר. אז כדי שהוא יזכור את שבת, כדי שהוא ישאיר משהו חשוב, מיוחד, אוכל משמעותי לשבת, אז שיעשה עירוב תבשילין, וזה יהיה לו האוכל המיוחד של שבת, אחרת הוא יגמור את הכל ביום טוב. ככה אומר רבא. כלומר, יוצא לפי רבא שהטעם לעירוב תבשילין הוא בשביל שבת. לעומת זאת, רב אשי אומר אחרת, רב אשי אמר, כדי שיאמרו אין אופין מיום טוב לשבת, קל וחומר מיום טוב לחול. אנשים יבואו להתבלבל. בין מיום טוב לשבת למיום טוב לחול, אז כדי שלא יבואו להתבלבל, אנחנו עושים הכר. יוצא שלפי רב אשי, הטעם של עירוב תבשילין הוא בשביל יום טוב, הוא לא בשביל שבת. רבא סובר שזה בשביל שבת, שישאר אוכל טעים וטוב לשבת, אוכל איכותי לשבת. לעומת זאת, רב אשי אומר, לא, הטעם הוא בשביל יום טוב, כדי שאנשים לא יתבלבלו ויבואו לעבור על בישול בשבת, על בישול ביום טוב לצורך יום חול. הגמרא מביאה שם עוד טעם על פי הפסוק, שאת אשר אפו אפו ואת אשר בשלו בשלו. היה אפשר להגיד את אשר תופו ואת אשר תבשלו. מה זה את אשר אפו אפו? את אשר תופו אפו ואשר תבשלו בשלו. אז אומרת שם הגמרא שהטעם של התנא הוא שבאמת למדו מכאן מהכפילות, מה שהתחלתם לאפות, תמשיכו לאפות. מה שהתחלתם לבשל, תמשיכו לבשל. אלו 3 הטעמים בגמרא שם במסכת ביצה, דף ט"ו עמוד ב'. יפה. מה נפסק להלכה? יש לנו פה 2 טעמים, אחד של רבא, אחד של רב אשי. איזה מהטעמים האלה נפסק להלכה, ומה הנפקא מינה בזה שיכולה להיות? כאילו, מה זה משנה? אפשר להגיד מה זה משנה. אז זה משנה כי תתייחס למחלוקת גדולה שיש בין הראשונים, למה נפסק להלכה במחלוקת הקודמת, בין רבא לרב חיסדא. האם איסור הבישול מיום טוב לשבת הוא מדאורייתא, או שאיסור הבישול הוא מדאורייתא ומה שמתיר אותו זה סברת הועיל, או שאיסור הבישול ביום טוב הוא רק מדרבנן. רב אשי ודאי שאמר שהטעם של עירוב תבשילין הוא מגזרה שמא יגידו שמבשלים מיום טוב לחול, הוא ודאי סבר כמו רב חיסדא, כי הוא אומר את אותו טעם. אז אם הוא סובר כמו רב חיסדא, ודאי שהוא סובר שזה רק מדרבנן. כך הבינו הרבה מהראשונים, וכך כותב הרמב"ם. אני קורא לכם הרמב"ם בפרק 6 מהלכות שביתת יום טוב, הלכה א'. כותב הרמב"ם, יום טוב שחל יותר השבת, אין אפילו מבשלים ביום טוב משהו אוכל למחר בשבת, ואיסור זה אומר הרמב"ם מדברי סופרים, מפורש,
כדי שלא יבוא לבשל מיום טוב לחול. אז הנה לנו שהרמב"ם כותב את הטעם של רב אשי, טעם של רב חיסדא, כי הרמב"ם סובר זה רק מדרבנן. לפיכך, אם עשה תבשיל מערב יום טוב, שיהיה סומך עליו מבשל ואופה ביום טוב לשבת, הרי זה מותר. תבשיל זה שסומך עליו הוא נקרא עירובי תבשילין, ואז מגיע המקור הבא, אצלנו מקור מספר 4, שהרמב"ם מסביר למה זה נקרא עירובי תבשילין, מה השייכות להגיד את המילה עירובי, מה השייך את המילה עירובי תבשילין. אז אומר הרמב"ם, בהמשך בהלכה ב', למה נקרא שמו עירוב? שכשם שהעירוב שעושים בחצרות, הרמב"ם לוקח את זה, הוא אומר כמו עירובי חצרות, בעירובי חצרות ומבואות של ערב שבת עושים אותם משום היכר, שלא יעלה על דעתם שמותר להוציא מרשות לרשות בשבת, אז המקור לשם עירוב הוא בכלל עירובי חצרות. אני מערבב את כל החצר, את כל אנשי החצר ביחד, את כל אנשי התחום ביחד, עירובי תחומית, אז שם הגיע השם עירוב. וכך זה התבשיל משום היכר וזיכרון, כדי שלא ידמו ויחשבו שמותר לאכול ביום טוב מה שאינו נאכל בו ביום. כלומר, מה שהרמב"ם מביא זה שמין שיתוף השם כזה, כאילו שם זה עירוב, וזה כדי שיהיה היכר, אז גם אצלנו נקרא לזה עירוב, כי זה נועד להיות בשביל היכר. אין באמת משמעות לשם עירוב לפי זה, אלא רק כי זה דומה לעירוב תבשילין, עירוב תבשילין דומה לעירוב חצרות, אז נקרא לזה עירוב. ככה משמע בפשט הרמב"ם, והרייבד פה על המקום קופץ וצועק על הרמב"ם, אומר זה טעם של נערים, מה, בגלל שכאן פה עירוב, אז כאן עירוב, מה זה גזירה שווה? לכן הרייבד כותב שזה לא הטעם, אלא שהוא מערב את צורכי השבת עם צורכי יום טוב לעשותם ביחד. זה הטעם של הרייבד. בסדר, כך או כך, זה הטעם שזה נקרא עירוב. והמגיד משנה כותב פה על דברי הרמב"ם, שהוא מביא את הגמרא במסכת ביצה, מתמצת אותה, והוא כותב שיש את הטעם של רב אשי, וההלכה נפסקה כרב אשי, כי הוא בתרא. אז יוצא שאנחנו סוברים, הרמב"ם סובר, שעירוב תבשילין הוא איסור דרבנן, מהטעם של שמא התבלבלו בין בישול מיום טוב לשבת לבישול מיום טוב לחול. אבל הדבר הזה לא מושכל בכל הראשונים. התוספות שם בדף ט"ו במסכת ביצה, והרמב"ן והר"ן, כולם סוברים שהלכה כרבה, שאיסור בישול מיום טוב לשבת הוא איסור דאורייתא. הדבר היחידי שמתיר אותו זה סברת הועיל. אני אומר, כיוון שהועיל ואולי יבואו אורחים, אז לכן התרתי לך לבשל. אז ככה הם סוברים. בביאור הלכה, בסימן תקכ"ז, ביאור הלכה הראשון, אז הוא מעריך מאוד לפרוס את הסוגיה הזאת, את שיטות הראשונים, את המגן אברהם שפסק כמו רבא, כמו הרמב"ן והתוספות והר"ן, לעומת השולחן ערוך, משמע בפשטות שהוא סובר כמו שיטת הרמב"ם, שזה רק מדרבנן. אז יש לנו בדבר הזה מחלוקת גדולה איך להכריע, ולכן אם נקפוץ, בואו נראה רגע במקור מספר 5, יום טוב שחל להיות ערב שבת לא יבשל בתחילה לצורך שבת בגדרה בפני עצמה, אבל מבשלו כמה גדרות ליום טוב, ואם הותיר לשבת על ידי עירוב מבשל בתחילה לשבת, ואז מביא לנו הרמ"א פירוש שעניין העירוב הוא שיבשל ויופה מיום טוב לשבת, מה שבישל ואפק ואומר יום טוב לשם שבת, יצא שלא התחיל מלאכה ביום טוב אלא גמר אותה, זה הרעיון של עירוב. עכשיו אני קופץ לרגע למקור מספר 13. מקור מספר 13 יש לנו משנה ברורה. המשנה ברורה שם כותב על מה שעכשיו קראנו ועל ידי עירוב מבשל בתחילה לשבת. בואו נעשה שנייה את החשבון לפני המשנה ברורה, זה מה שהוא עושה שם בביאור הלכה הארוך וגם במשנה ברורה פה, בסעיף קטן ג'. אם אני פוסק כמו הרמב"ן והר"ן והתוספות, שהאיסור הבישול הוא איסור דאורייתא, ומה שמתיר לי את זה הועיל, אז היתר הבישול שלי הוא רק אם זה מבעוד יום מוקדם,
זאת אומרת, אם אני עושה את זה בשבת, ביום טוב בצהריים, גג, איזושהי שעה שעוד סביר שיבואו אורחים. אבל אם לא יבואו אורחים, זמן שכבר לא יבואו אורחים, אז לא. אז מותר לבשל רק בעוד היום גדול. לעומת זאת, אם אני סובר כמו הרמב"ם, שהלכה היא כמו רב חיסדא ורב אשי, שאיסור הבישול הוא רק מדרבנן, זה רק בגלל ההיכר, אז אם עשיתי היכר אין בעיה לבשל מיום טוב לשבת, אז גם רגע לפני שבת יהיה מותר לי עוד לבשל איזשהו משהו שאני אספיק. אני לא צריך לחכות לאורחים. מה נפסק בזה להלכה? אז פה אומר לנו המשנה ברורה, אני אגיד את זה בלשוני, מי שירצה יראה את זה בפנים, אומר המשנה ברורה על פי המגן אברהם, שלכתחילה אנחנו פוסקים, המגן אברהם לא אומר לכתחילה, אומר המשנה ברורה אומר. המשנה ברורה אומר שלכתחילה באיסור דאורייתא, כיוון שזה חשש איסור דאורייתא, ספק באיסור דאורייתא, אנחנו לכתחילה נחמיר ונגיד שצריך לבשל בעוד היום גדול. כך כותב המשנה ברורה, כך מביא הרב עובדיה בחזון עובדיה, כל הפוסקים כך כותבים, שלכתחילה ראוי ונכון וצריך לבשל בעוד היום גדול, כי יש פה איסור דאורייתא, ואנחנו לא רוצים להיכנס למחלוקת הזאת ולספק הזה, ולכן מביא המשנה ברורה שיש מקומות, שככה הוא כותב, שנהגו להתפלל ערבית מוקדם, כדי שהוא כבר יקבל את השבת לפני השקיעה, ולא יהיה מצב שהוא יבוא עכשיו להתחיל לבשל, כי הוא מביא להתחיל לבשל עכשיו, קצת לפני השקיעה, הוא עלול לעבור לאיסור דאורייתא. לכן הקדימו את ערבית מוקדם, ואז חסכנו את הבעיה הזאת. כך מביא המשנה ברורה, אבל הוא אומר שאם אדם לא הצליח, מעיקר הדין אנחנו פוסקים כמו הרמב"ם, שזה רק מדרבנן, ולכן מי שלא הספיק לבשל מאוד היום גדול, יוכל לבשל רגע לפני שבת. אז זה המקום מספר 13, כן. מה זה שיעור בעוד היום גדול? קשה לתת לזה איזשהו משהו מדויק. אתה צריך לוודא שגם התבשיל יהיה מוכן, וזה גם זמן שבו יש אפשרות שיבואו לך אורחים, אפשרות סבירה, לא איזשהו, גם דקה לפני שבת יכולים לבוא אורחים, אבל לא תפתח שולחן ולא תתיישבו לאכול. צריך שיהיה זמן כזה ראיתי פוסקים שכותבים בשבת בבוקר כבר לסיים את הבישולים, ביום טוב בבוקר. אז בוקר זה קצת מוקדם, כאילו בואו נגיד שזה אפשר גם קצת אחרי הבוקר. לא ראיתי מי שנתן שיעור מדויק, אבל צריך שזה יהיה על פי ההיגיון ועל פי השכל, על פי הסברה הישרה, שעוד יש סיכוי שיבואו אורחים, תזכור שהם גם סיימו סעודת שבת בסעודת יום טוב איפשהו ב-11-12. שעוד יבואו אורחים ככה ויהיה אפשר לפתוח שולחן, אז צריך שזה יהיה די מוקדם. לא יודע לתת שעה מדויקת, גם משתנה לפי איזה יום טוב ומתי השקיעה וכולי, אבל צריך לשים לב שוודאי לא קרוב מדי לשקיעה. יש מצווה, בוא נראה מקום מספר 6, מצווה על כל אדם לערב. אז אריה שאל אותי מקודם, האם כל אחד מבני הבית? תשובה היא לא. בעל הבית צריך לערב, אם הוא לא יכול לערב, הוא לא נמצא, הוא כבר הלך לבית הכנסת, הוא שכח וכולי, אשתו יכולה לערב בשבילו, כיוון שהיא גם חלק מבני הבית. יש כאלה אפילו שהחמירו, שכשהוא עושה את העירוב, שהיא גם תגיד שיש את הנוסח שנראה אותו בהמשך, בעירוב הזה יהיה מותרנו לבשל ולאפות ולהדליק נר וכולי, ולעשות כל צורכנו, אז שגם היא תגיד, כי לרוב היא זאת שמשתמשת בכלל בהיתר הזה, ולכן ראוי שגם היא תגיד את זה ככה, היו כאלה שאמרו. למה מי שבטוח לא יבשל, גמר את כל הבישולים שלו בערב חג, למה הוא צריך לעשות עירוב? מה, בגלל שזה מצווה? שאלה מצוינת. כן, אז הפוסקים כתוב א' בגלל שזה מצווה, הוא מרוויח באיזה מצווה וברכה, וגם, ראיתי מישהו שכתב את זה מפורש, שאני אגרא לך את זה רגע בפנים. לא, אולי יכול להיות שעושים גם בשביל מלאכות דרבנן, של הכנה אם הוא רוצה להרוויח ברכה שילך וישחוט את כל החיות שבעולם. מתי להרוויח ברכה זה טיעון? להרוויח מצווה, זה לא ברכה. המצווה והברכה ביחד. זה לא כמו שחיטה שהיא... זה לא כמו שחיטה שהיא מכשירה, זה... גם זה מכשיר, זה מכשיר לך לבשל. איך אפשר במשנה להבין שיש איזשהו... הרי מה המשנה אומרת? אסור לך לבשל מיום טוב לשבת, אבל יש איזה טריק שאם תעשה אותו, אז יהיה מותר.
כן. לא הבנתי עשהאל, אז לכן מה? ברור מהמשנה, שאם אתה לא רוצה לבשל, אל תעשה את הטריק הזה. גם אם אתה רוצה, אולי אפילו יש עניין שלא לעשות את זה, אם יש לך אפשרות כן לבשל מערב יום טוב. כן, אבל פה כותבים הפוסקים שבגלל שיש לנו את שני דברים אני אגיד לך. א', פוסקים כותבים שבגלל שיש לנו את הטעם, שזה היה כדי שיהיה היכר לאיסור בישול מיום טוב לחול, אז לכן, גם אם אין לך מה לבשל, אתה יכול להניח עירוב תבשילין, כי הזיכרון הזה עדיין יעשה, ואת המטרה הזאת אתה משיג גם אם אתה לא מבשל, ולכן את המצווה הזאת אתה מרוויח, בעצם הזכירה הזאת אתה מרוויח, כי עשית את העירוב. ודבר נוסף, אנחנו נראה בהמשך, מספיק, שיש דיון לגבי הדלקת נרות. אדם שבאמת לא מבשל, אבל הוא רוצה להדליק נרות, רק להדליק נרות. הדלקת נרות לפי חלק גדול מהפוסקים מותרת, רק מכוח עירוב התבשילין. כי אמרתי שאני אעשה, על ידי העירוב הזה, אני אעשה את כל צורכי לשבת, כל הצרכים שלי לשבת, והדלקת הנר היא בעצם צורך שבת, שהותרה בעקבות זה שהתחלתי את עירוב התבשילין. אז אם ככה, אז יש עניין בעצם לעשות עירוב גם אם זה לצורך של דברים מסוימים, של לסדר שולחן או דברים כאלה שהם... צריך להשעות ולהטמין. כן, אבל אם אני לא מבשל, אם נגיד אני מתארח אצל מישהו, אם אני מתארח אצל מישהו, או שכמו ש... אז אם באמת סיימתי לבשל, אז להשעות, להטמין וכו'. אבל אם לא, אז גם לדברים הללו של להדליק נר וכו'. ובאמת, הנה חינם, אם יש אדם שמתארח כל הסעודה אצל, לא יודע, הוא מגיע להורים או דברים כאלה, והוא באופן עקרוני סמוך על שולחנו ולא על שולחן אביו. בית מלון, בית מלון. בית מלון, נכון, הנה חינם, ניגע בבית מלון. תכף ניגע בנושא הזה של בית מלון. יש, רק שנייה, איפה זה? קורא לכם הפסקי תשובות. הפסקי תשובות כותב, בנים ובנות נשואים הבאים לבית הוריהם לחג, וכן אורחים המתארחים אצל אחרים, אם ירצו לאפות או לבשל מפיתם ותבשילם של מארחיהם, או להדליק נרות, יש להסתפק מחייבים בעירוב תבשילין, והמנהג הפשוט הוא שבעל הבית לבדו מינו עירוב תבשילין, ויוצאים בזה ידי חובה כל בני ביתו וגם בניו ונשותיהם ובנותיו, ומי שרוצה להחמיר יבקש בעל הבית שיזכה לו על ידי אחר, ויכוון שהעירוב יהיה גם בשבילו, נדבר על זה ולזכות לאחרים. וכן, אבל אם האדם הזה ישן בביתו הפרטי, וכן אורחים המתארחים, המתאכסנים במלון ומדליקים בחדרם נרות שבת, חייבים מדינה בעירוב תבשילין. לכן יניחו עירוב תבשילין בביתם, בלי ברכה, וטוב שיעשו אם יבשלו איזה מאכל. תכף נדבר על זה שמי שמניח עירוב תבשילין רק בשביל הדלקת נרות עושה את זה בלי ברכה, אבל הוא בעצם חייב בעירוב תבשילין, ולכן גם מי שסיים לבשל עדיין יש סיבות למה הוא צריך להניח עירוב תבשילין. טוב, אני ככה מנסה להזדרז. אדם, טוב, דין שוכח ופושע, אני נראה בהמשך על מה שכתוב במקום מספר 6, אני דרג למקום מספר 7. אז ראינו שהאדם עושה תבשיל מערב יום טוב. המשנה אמרה תבשיל. לא רק במשנה כתוב תבשיל, גם בגמרא אחר כך משמע שדווקא אנחנו מדברים על תבשיל ולא על פת. אז באמת יש הרבה ראשונים שהבינו שתבשיל זה תבשיל. לא צריך פת, מספיק תבשיל לשבת, כן, תבשיל מערב יום טוב, לבשל אותו לשבת, וזהו, לא צריך להניח גם פת איתו ביחד. יש ראשונים, בקיצור יש בדבר הזה מחלוקת ראשונים, ראשונים שסברו, תוספות, שנביאים, שרי לא היה נוח לו, רי סבר שצריך רק תבשיל. בגלל שרבנו תם סבר שצריך גם תבשיל וגם פת, אז רי שהיה אחיין שלו, לא היה נוח לו לחלוק על דודו. ולכן הוא להלכה למעשה פסק שבאמת צריך פת ותבשיל, רק הוא לא רצה לחלוק על הדוד שלו. אבל מעיקר הדין לדעתו היה צריך תבשיל, אבל גם זה כתוב שם בתוספות שזה רק למי שרוצה גם לאפות. זאת אומרת, מי שרוצה רק לבשל בשבת, יכול רק להניח תבשיל.
אבל מי שרוצה גם לאפות, אז מחלוקת בין הראשונים, ולכן לכתחילה ראוי וצריך, ראוי ונכון להניח גם פת. למה פת בפני עצמה לא יכולה להיות עירוב תבשילין? אז זה הגמרא שם דנה, והגמרא מביאה מה שמופיע במקום מספר 7, שפת שכיחה, דייסה לא שכיחה. זה היה בזמנם, שהיו מלפתים, כן, בבלאי טיפשי, דרך לנעמה בנעמה, אבל בזמננו שאף אחד לא מלפת את הפת עם דייסה, אז צריך להניח פת ותבשיל שמלפתים איתו את הפת. פת לא מלפתים איתו את הפת, ולכן אי אפשר להניח את הפת, וצריך להניח תבשיל. תבשיל שמלפתים איתו את הפת. מה זה תבשיל שמלפתים איתו את הפת? אז זה יכול להיות בשר, דגים, ביצים, כל מיני דברים שראויים ללפת את הפת. אפילו כתוב בפוסקים שתפוח מבושל, גם כן, זה היה כתוב בפוסקים של פעם, פוסקים של ימינו אומרים שהיום כבר אף אחד לא מלפת את הפת עם קומפוט. אז לכן זה לא, אבל כל דבר שראוי לו ללפת איתו את הפת, זה דבר שאפשר להניח ביחד. ערוך השולחן מביא, עם עוד כמה פוסקים כותבים את זה, שמאחר ולפעמים היום טוב הוא לא, זאת אומרת, גם צריך להישאר יום שלם, וגם לפעמים זה יומיים, אם זה ערב ראש השנה, אז אם ראש השנה יחול ביום חמישי, ו3 ימים, או שזה יוצא בחוץ לארץ, אז גם יום טוב שני, לפעמים זה 3 ימים, התבשיל הזה צריך להחזיק מעמד, הוא היה מתקלקל. אז לכן אומר ערוך השולחן, פה מופיע במקום מספר 9, שיש מנהג להניח דווקא ביצה. ביצה מבושלת היא לא מתקלקלת. אז הפוסקים בימינו כותבים שבימינו שיש מקררים, אז הטיעון הזה הוא כבר לא נצרך, וראוי להכין תבשיל מיוחד וככה בשר או דגים או משהו ככה חשוב לשבת, ולא רק ביצה. אם אנחנו אומרים שזה מצד עקר, אז אם זה נמצא במקרר, זה לא עקר, לא רואים את זה בכלל. אני לא צריך בהכרח שאני אראה את זה כל הזמן, אני צריך לדעת שאני... הרי אם ההקבלה היא לעירוב חצרות, הרי בעירוב חצרות יש עניין שיראו את העקר, נכון? פה, אם זה הקבלה לזה, אז גם פה צריך לראות את זה. כן, אבל בעירוב חצרות, העניין הוא להכיר, כי כשאתה עוד רגע הולך לצאת מהחצר החוצה, תגיד, כמו שפה מותר לטלטל, גם שם מותר לטלטל, אתה פתאום רואה את העקר ואתה נזכר. פה, אם אתה בערב שבת הנחת את עירוב התבשילין, אתה אומר, למה? כי אסור לבשל מיום טוב לאכול, מותר לבשל רק מיום טוב לשבת. אז בעצם ההנחה, ההפרשה של העירוב, וזה כבר בעצם קיימת את הזיכרון הזה, גם הוא במקרר, זה בסדר. אין לי צריך לראות אותו, זה לא עקר, מה שאמרנו שזה דומה לעירוב חצרות, לפי מה שהרמב"ם זה רק כי זה מזכיר את השם הזה, אבל, או לפי הרייבד כי אנחנו מערבבים אותם ביחד, אבל זה לא צריך שזה יהיה עקר מבחינת ראייה, אלא מבחינת עשייה, ביצעתי את הפעולה, אז עכשיו אני כבר יודע את הדין הזה, נזכרתי בו. לפי זה, אז אתה יכול לאכול את זה מיד אחרי שעשית את הפעולה, ואתה לא צריך לחכות את זה עם הבישולים. זאת אומרת... אז אני צריך להמתין בישולי שבת, כי כל הרעיון הוא שכמו שראינו ברימה שם, בשולחן ערוך במקום מספר 5, שלא התחלתי את המלאכה ביום טוב, התחלתי אותה מערב יום טוב, ואני גומר אותה בעצם ביום טוב את מה שהתחלתי מערב יום טוב. אם אני אוכל את זה לפני, אז אני בעצם מתחיל מההתחלה את בישולי השבת, אז אני מתחיל את המלאכה בשבת, ואז אין את, ביום טוב, ואז אין את העקר. כל הרעיון הוא להתחיל מערב יום טוב, אז כאילו לסיים את זה ביום טוב. אם אין לי את ההתחלה, אמרנו שאם זה עבד או נאכל, אז נראה עוד מעט שהפוסקים דנים מה קוראים לזה התקלקל, או למשל מי שהניח ביצה כלופה, והשאיר אותה בלילה, שאסור לאכול אותה, או כל מיני דברים כאלו, אז האם זה פוגם לי בעירוב, ואני בעצם אומר, אני עכשיו מתחיל מההתחלה. אז זה הרעיון, אין צורך שאני דווקא אראה את זה, אני צריך שזה יהיה קיים, ואני ידע שזה קיים, כי אני עשיתי את זה וביצעתי. הרב, שאלה קטנה, האם יש, כל הסברה הזאת של הועיל, זו סברה של, נראה קצת בדיעבד, הועיל אולי יבואו אורחים, האם יש עניין באמת להזמין מישהו לבוא ואולי להציע לו לאכול? לא ראיתי מישהו בפוסקים שכותב את זה. אני יודע שהחברותא שלי, כל פעם שזה קורה, שאנחנו לומדים לקראת סוף היום, הוא תמיד
מציע לי מרק עוף, משהו כזה, ורק עד שלא הבנתי למה הוא עושה לי את זה, עכשיו אני מבין, אבל ראית, לא ראית לא ראיתי מישהו מוסכים שכותב את זה, גם בפשט הגמרא לא משמע ככה. פשט הגמרא הוא שאני מבשל, כי זה יכול להועיל לי גם ליום טוב. עכשיו, זה לא רק בעניין הזה, אנחנו נראה בהמשך, לא יודע אם כבר נספיק, אבל יש עוד דברים שאנחנו עושים מיום טוב לשבת, כמו למשל, לסדר את כלי האכילה. אנחנו אומרים את זה הרי גם הרבה פעמים לסעודה שלישית, נכון? שיכול להיות שאם אני אצטרך לסעודה שלישית איזשהו כלי מסעודת שבת בבוקר, אז מותר לי לשטוף כבר את הכלים, כי אולי אני אצטרך. אין עניין אחר, לא ראיתי מישהו שכותב שצריך בפועל גם להשתמש במשהו, אלא עצם העובדה שיכול להיות שתצטרך את זה, זה כבר מספיק כדי שנגיד שזה מוגדר כעשייה לשם יום טוב. זאת אומרת, מבחינת האיסור, כיוון שזה יכול להיות גם ליום טוב, אז זה מפקיע את איסור דאורייתא ואומר, זה יכול להיות ליום טוב, אז זה בסדר. אז אין איסור בעצם הבישול. אם כבר אין איסור בעצם הבישול, אז כבר אין צורך אחר כך ממש בפועל לתת את זה למישהו. כוח. טוב. אנחנו קצת נזדרז. אז ראינו את מקור מספר 8, ראינו את 9. 8 יש שם משנה ברורה ככה על כל העניינים, חלקם הזכרנו, בייחוד את סעיף קטן י"א במשנה ברורה. הזכרנו גם בסעיף קטן ו' לגבי השאלה אם צריך דווקא תבשיל לפת, או אפשר גם רק תבשיל, הזכרנו גם את זה. עכשיו מקור מספר 10, שיעור תבשיל זה כזית בין לאחד בין לאלפים, צריך שיהיה מינימום של כזית, ולכתחילה בפת אנחנו מצריכים שיהיה כביצה, וכן נוהגים לכתחילה, וכך מופיע גם בשמירת שבת כהלכתה, פה במקור מספר 11, שיעור התבשיל צריך לערוב תבשילין כזית, ואילו בפת יש להיקח לכתחילה שיעור כביצה, ולשם הידור המצווה ייקח תבשיל חשוב ופת שלמה, כמו שאמרנו, היום, לא רק ביצה, אלא גם איזושהי חתיכת בשר או דג, משהו חשוב. אז אם אני שם מצה אחת, אז זה לא מספיק. מצה אחת, יש בה כביצה, השאלה היא לפי איך אתה מודד את כביצה. אני חושב שלכתחילה שיעור כביצה, אני לא זוכר עכשיו כל השיעורים, חשבון של השיעורים, יכול להיות שיש במצה אחת, לפי השיעור הקטן, יש במצה אחת שיעור של כביצה, לכאורה כך צריך להיות, ואם ככה, אז זה בסדר, אני לא צריך להחמיר פה, זה ענייני דרבנן, אין עניין להחמיר דווקא בשיעור הגדול. וזה גם פת חשובה, לפחות לפי אשכנזים, לפי הספרדים שמברכים על זה מזונות, אני לא יודע, אבל לפחות לפי אשכנזים, זה מוגדר כפת חשובה. עכשיו אנחנו, כן, בסעיף ג' פה, מתי מבשלים על סמך עירוב תבשילין. הרבנים שמים מצות, נכון? מה? בעירובי חצרות בדרך כלל. כן. שמים מצות, הרבנים שמים מצות. נכון. זה, אתה אומר, זה מראה שזה בסדר לכולם. כן, כי זה... לא, בעירובי חצרות זה טוב, כי זה נשמר להרבה זמן. נכון. מצה יכולה להיות גם חודשים. אבל אתה רואה מזה שזה נחשב. גם לפסח. כן. אני חושב שזו הסיבה העיקרית שלוקחים את המצות, אבל אין הכי נמי, אתה צודק, רואים מכאן שלמרות ששמה לגבי עירובי חצרות, אני לא חייב בהכרח שזה יהיה פת. עירובי חצרות, נדמה לי שאני לא חייב דווקא פת, ולכן זה לא בהכרח ראיה לענייננו. טוב, עכשיו, לכתחילה צריך את עירובי החצרות לעשות עד שקיעת החמה. אדם שלא הניח, פה יש אריכות מאוד גדולה בפוסקים על זה, אני ממש מביא רק את מה שהם מביאים פה, את התמצית, מקור מספר 12, מהרב עובדיה בחוות דעת, מי שכח לערב עירובי תבשילין בערב יום טוב, ונזכר לאחר שקיעת החמה. האם יוכל עדיין לעשות עירוב תבשילין בברכה? תשובה בסיכום, אחרי תשובה, הרב עובדיה אף פעם לא כותב כזאת תשובה, כידוע רק בשורה וחצי, אז 3 נקודות פה הן משמעותיות. טוב, לכתחילה צריך להניח עירוב תבשילין מבעוד יום בערב יום טוב, ומכל מקום מי ששכח להניח ונזכר אחר שקיעת החמה,
לפני צאת הכוכבים, יניח העירוב ויברך עליו ויוצא בו ידי חובתו. אני אעיר פה עוד שתי הערות. האם בברכה, לכאורה אחרי שקיעת החמה, בספק אם אפשר, אז למה מברכים? אז פה יש בארץ צבי, בארץ צבי פרומר, אז הוא מביא בשו"ת שלו, סיבה למה להתיר. הוא אומר, כי בספקות דרבנן, אנחנו רואים שמברכים. זאת שאלה בעצם יסודית בכל מקום שהוא ספק דרבנן. האם במקום שיש ספקות דרבנן אני מברך או לא מברך? אם אני אומר שמדרבנן, ספק דרבנן לכולה, אז בגלל שספק דרבנן לכולה, אני מתיר למישהו לעשות משהו. האם גם מברכים על זה אבל, או שלא מברכים על זה? אז אומר בארץ צבי פרומר, אני אוכיח ספירת העומר. ספירת העומר, אדם שספר בין השמשות, שכח לספור אתמול וספר בין השמשות. האם למחרת הוא ממשיך לספור בברכה? תשובה כן. למה הוא ממשיך לספור בברכה? כי הוא ספר, אבל זה ספק. נכון, אבל בספק דרבנן, אם הכרעתי את זה לכולה, אני יכול לברך ככה, הוא מוכיח. יש פוסקים שחולקים עליו, מוכרים בפוסקות אחרים שלו. גם בערב שבת עושים ערב חצרות עם שחשיכה. נכון, אבל שם... עושים ערב חצרות עם שחשיכה? כן, נכון, נכון. טוב, אז זה היה לגבי הדבר הזה. מקור מספר 13 זה מה שראינו קודם, שלכתחילה צריך לבשל את הכל בעוד היום גדול, ולא לחכות עם זה, כי אנחנו חוששים לסברה של רבא, שמדאורייתא אנחנו אומרים שאוי לומיקלה לאור, כן, שזה איסור דאורייתא לבשל, ורק בגלל הועיל, אז בשביל זה אני צריך שזה בעוד היום גדול, זה מה שהובא פה במקור מספר 13. מקור מספר 14 זה שלכתחילה צריך לבשל ממש, שזה מערב, זאת אומרת, לא מהיום הראשון, אם יש לי 2 ימים של יום טוב, לא מהיום הראשון, אלא דווקא מהיום השני, מערב שבת ולא מלפני כן. פה, אני אגיד עוד משהו אחד פה ונרוץ קדימה. יש אדם שנזכר, הוא הגיע כבר לבית הכנסת, ורק אז הוא נזכר שהוא לא עשה עירוב תבשילין. מה הוא עושה בכזה מקרה? אם הוא צריך לחזור בהכרח הביתה או שלא? אז שמעתי פעם הרב יעקב יוסף שהוא אמר שיתקשר הביתה, אם הם לא ניתקו את הטלפון עדיין, אז שיגיד לאשתו לעשות. אם הם ניתקו את הטלפון, אז יש פוסקים שכותבים, שיחשוב בדעתו על איזשהו תבשיל שיש לו בבית. יש לו איזו קופסה של טונה, אז שיחשוב על הקופסה של הטונה, שהיא העירוב תבשילין שלו, ובזה זה יהיה העירוב תבשילין שלו, זה בסדר. אמרנו שאפשר גם רק תבשיל, מעיקר הדין. אז יחשוב שזה העירוב שלו, וזהו, זה בסדר. אבל למה שלא יסמוך על העירוב של הרב? עוד שנייה נדבר על לסמוך על העירוב של הרב, זה לא כל כך פשוט לכתחילה, אבל תכף נדבר על זה. בדיעבד, אם גם, סליחה, ויש פוסקים שאומרים שזה לא טוב, למה? כי בנוסח שאומרים, צריך להגיד, בהדן עירובה. הדן עירובה, הכוונה היא מה שנמצא לפניך, לא מה שנמצא אצלך בבית, ולכן הם אומרים או שישאיל ממישהו שם איזה משהו ויעשה עירוב תבשילין, ואם לא, אז שירוץ הביתה חזרה להניח שם את העירוב תבשילין, אפילו יפסיד תפילה במניין של מנחה וכולי, עדיין הוא יכול. מה קורה כשאדם ענה כבר ברכו של ערבית? אז הרב עובדיה כותב שזה לא גורם לו להפסיד, אישה הדליקה נרות גם, אבל מגן אברהם כותב שאם אדם כבר ענה ברכו, אז הוא כבר הפסיד את האפשרות לעשות עירוב תבשילין. עכשיו, לפני שאני אתייחס לנוסח של הברכה, אני אקפוץ רגע לדבר על מי ששוכח, על השאלה של רמי, אם אפשר לסמוך על העירוב של הרב. ברמת העיקרון, אדם יכול להקנות את העירוב שלו לכל מי שהוא רוצה. הוא לא יכול בעצמו, הוא צריך לתת למישהו להגביע, לעשות קניין. כשמישהו הזה עושה קניין הגביה, יגביע טפח, בזה הוא יכול להגיד בנוסח, אני מקנה את זה גם לפלוני אלמוני, לכל בני העיר, לכל הבניין שלי, לכל השכונה. מישהו רוצה, הוא יכול להגיד, ייתן למישהו להגביע, ובזה הוא מקנה להם, והעירוב יכול לחול גם עליהם. אבל הוא צריך להגיד את זה כמובן בנוסח, כן? אם הוא לא מקנה לאחרים, אז בנוסח שלא יגיד שהוא מקנה לאחרים. אבל אם הוא מקנה לאחרים, הוא צריך להגיד את זה גם בנוסח, זה מקום מספר 19, זה תסתכלו אחר כך.
הגמרא מביאה סיפור על איזשהו עיוור, סגי נהור, הוא סמיה, שהיה שונה את המשניות לפני שמואל, ופעם אחת שמואל רואה אותו שהוא עצוב, אז אומר לו, למה אתה עצוב? הוא אומר לו, שכחתי להניח עירוב תבשילין. הוא אומר לו, אתה יכול לסמוך על העירוב שלי, תסמוך על העירוב שלי, כן? שנה אחר כך, הוא ראה אותו עוד פעם עצוב, שואל אותו למה, מה שכחתי להניח עירוב תבשילין? הוא אומר לו, אם ככה אתה כבר לא יכול לסמוך, אתה פושע. אז כולי עלמא מותר להם לסמוך על העירוב שלי, לך אסור לסמוך על העירוב שלי. ופה הפוסקים דנים במי באמת מי ששכח. הרב מקנה בדרך כלל לכל אנשי העיר את העירוב שלו. אז מי ששכח, בדרך כלל מניח ועכשיו שכח, הוא יכול לסמוך על העירוב של הרב, כמו שראינו את אותו עיוור. מי ששכח פעמיים, אז לכאורה ראינו פה שהוא פושע. יש דיון בפוסקים, האם דווקא כשהפעמים האלה הם פעמיים רצופות, רק אז, אבל אם זה היה פעם אחת, ואז הוא נזכר כמה פעמים, ורק אחר כך שכח עוד פעם, אז זה בסדר, כי הוא לא פושע. יש כאלה שאומרים שגם בכזה מקרה הוא נחשב פושע, כי הוא שכח אותו עם פעם אחת. בכל מקרה, כולם מודים שאם האדם הזה בכוונה לא הניח, או שהתעצל בכוונה, ואמר, נסמוך על הרב, אז זה לא בסדר, הוא לא יכול. אבל פה מגיע ערוך השולחן מקור 21, והוא אומר חידוש שיש בו מקום להקל בזמננו, הוא אומר בזמננו, הטרדה מרובה. טרדה מרובה, אנשים לא שוכחים מפשיעה, אנשים שוכחים כי באמת יש להם הרבה טרדות. תראו איפה שמודגש בקו. פשיט אלו לרבותינו, דהייתנה שהטרחה נתרבה בעוונותינו הרבים, אי אפשר לומר על זה שהם פושע, ולכן הוא אומר, דעתנו על כולם, דעתנו הכוונה היא הרבנים, שהם מניחים את העירוב, דעתנו על כולם, וכן אפילו מי שידע ולא ערב, גם כי אנחנו דעתנו על כל מי שלא ערב, לכן אפשר לסמוך על העירוב של הרב, אבל כמובן לכתחילה האדם צריך להשתדל שיהיה לו את העירוב שלו. ויש פה מקור 23 את הסיכום של הילקוט יוסף, מצווה על גדול העיר או רב השכונה לערב על בני עירו וכו', והוא יגיד בזה לכל בני העיר הזאת, ואז הוא ממשיך איפה שמודגש שם באמצע, וכל אדם חייב לכתחילה לעשות עירוב תבשילין, ולא יסמוך על גדול העיר, ורק אם שכח או נאנס ולא ערב, יסמוך על גדול העיר שמערב, ואם שכח בשני רגלים רצופים, הוא מכריע שזה בשניים רצופים, יש לנו שנחשב פושע, ואינו יכול לסמוך על גדול העיר, ובכל מקום, בזמן הזה, כמו שכתב ערוך השולחן, כוונת הרב המערב עירוב תבשילין, לזכות גם אנשים כאלה, הקרובים לפשיעה, כמה יכולים לסמוך עליו בדיעבד, לבשל מיום טוב לשבת. השולחן ערוך, המון פרטים יש פה שצריך, אפשר לדון עליהם. השולחן ערוך דן במי שלא עשה עירוב תבשילין, בכלל, ואין לו רב לסמוך עליו. מה קורה אצלו? אז אסור לו לבשל. אבל שם כתוב שהוא יכול להרבות קצת יותר בתבשילין שהוא עושה ליום טוב, ואז יישאר לו לשבת, לפחות כדי חייו. ועוד דבר אחד, בעמוד 90, לגבי הנוסח, אז שולחן ערוך, כן, סעיף י"א, צריך הזוכה להגביה עירוב מן הקרקע טפח כדי להקנות לאחרים. בסעיף י"ב, חוזר ונוטל מיד הזוכה, מברך על מצוות עירוב, זאת אומרת, ההגביה היא לפני. ואז הוא מברך ואומר, בדין יהיה ישר אילן לאפויה, לבשויה, לאטמוני, להדלוק כשרגי ולמבד כל צורכנה מיום טוב לשבת, לנה ולפלוני ולפלוני. או לכל בני העיר הזאת. זאת אומרת, כל מי שהוא זיקה לו, לא חייבים לזכות. אפשר, כדאי, ראוי, נכון לזכות לאחרים, בייחוד אדם שגר במקומות שבאמת השכנים שלו אולי לא יכינו, לא יעשו. אז ראוי לעשות בשבילהם גם כן, אבל שימו לב, אולי נגיד ככה, קודם כל, הרי מה אומר? כל מי שאינו יודע בלשון הקודש יכול לאמרו בלשון לעז, יש מחלוקת בפוסקים אם צריך להבין או לא צריך, גם מי שלא אמר את הנוסח הזה, האם זה מעכב או לא, מחלוקת בין הפוסקים. לכתחילה אנחנו פוסקים שראוי שהאדם יבין, מובא פה בשולחן ערוך הרב, הוא מתלבט בזה, האם יש צורך להבין או אין צורך להבין. עצם העובדה שהוא יודע שהוא עושה עירוב תבשילין, לכאורה זה מספיק, לא צריך גם שהוא ממש יבין את הנוסח, אבל לכתחילה אנחנו אומרים שאדם צריך להבין את הנוסח, ואם הוא לא מבין את הנוסח, שיגיד בנוסח שהוא מבין, דומה לביטול חמץ, כן? ביטול חמץ, ביאור חמץ. אז גם שם שצריך להבין.
ואולי נגיד דבר אחד ובזה נעמוד, אז הנוסח שאנחנו אומרים הוא בדן יהה שר אלן לאפויה, לבשולי, לאטמוני, להדלוק אשרג ולאמרת כל צורכנה מיום טוב לשבת לנה ולפלוני ולפלוני. כלומר, בעצם העירוב הוא זה שמתיר לנו לעשות הרבה דברים שהם לא רק בישול, גם הדלקת נרות, ובמעבד כל צורכנה מיום טוב לשבת. כך אנחנו אומרים פה. יש דיון, מה עירוב תבשילין מתיר לנו לעשות? למשל, עירוב תבשילין, הר"ן כותב שהוא מתיר צורכי סעודה. להדיח כלים, האם זה בכלל צורכי סעודה? אז פה בפוסקים הוא בא שכן. לשטוף כלים זה נחשב צורכי סעודה. מה קורה לגבי הדלקת, לגלול את הספר תורה? הגבאי, שימו לקרוא בתורה ביום טוב, רוצה להכין את הספר לשבת. האם מותר לו לגלול את הספר לשבת? אז הרב עובדיה בחזון עובדיה כותב שכן, מותר להציע את המיטות מיום טוב לשבת, להדיח כלים מיום טוב לשבת, לכן מותר לגלול את ספר תורה מיום טוב לשבת. מתי? באיזה תנאי, אומר הרב עובדיה? כל שקיים עירוב תבשילין ואמר למעבד כל צורכנה מיום טוב לשבת. אמרת שתעשה כל מה שאתה צריך. אז הנה, אז אתה עושה, אז זה מותר. ככה הרב עובדיה כותב, שלכן גם מותר לגלול ולהציע את המיטות וכו'. בשמירת שבת הוא קצת יותר שמרן בעניין הזה, והוא כותב בהערות, הערה מ"א, אז הוא כותב שמאחר וראינו בר"ן שעירוב תבשילין מתיר רק צורכי סעודה, אז זה לא יועיל להתיר גלילת ספר תורה מיום טוב לשבת. הוא כן מביא שכל מה שמותר לעשות ביום טוב לצורך יום טוב יהיה מותר לעשות לצורך שבת, למשל קיפול טלית. הוא מביא שכן יש מי שמתיר בכל זאת לגלול את הספר תורה, כמו שאנחנו ראינו. בואו נראה רק שבאמת אמרנו את הכל. הכל ודאי לא, אבל את הדברים העיקריים שחשבנו להגיד. עוד רגע אחד. יש פה דיון אחד מעניין, אולי בזה נסיים. הוא נפקא מינה הרבה פעמים. מה קורה לגבי, האם מותר לבשל קטניות בשביעי של פסח שחל ביום שישי לשבת שהוא בעצם שמיני של פסח? אז הדיון הזה עולה הרבה פעמים. בוא נגיד ודאי, אם אני הולך על סברת הועיל, אז אם אני לא נוהג לאכול קטניות, לכאורה אסור לבשל אותם ביום טוב, משהו שאסור לי לאכול אותו. כי כל הסברה לפי רבא היא שזה מתיר לי, כי אולי באורחים ואני אוכל לתת להם לאכול, כמובן היא שנאכל ביחד. אז אני אתן להם לאכול, אז אם זה לא ראוי לי, אז לא. אבל לעומת זאת, אם אני הולך לפי שיטת רב חיסדא, שזה רק עיקר, אז לכאורה כן יהיה מותר. אבל קטניות זה דרבנן. מה? קטניות זה דרבנן. ולכן מה? ולכן גם לפי הסברה שזה מדאורייתא אסור להכין, אבל כל הסיבה שלא אוכלים זה מדרבנן, זה לא באותו רמה. זה משהו שהוא לא ראוי לי היום, לא משנה למה. הוא לא ראוי לי. זה כמו שאני אגיד שדקה לפני כניסת שבת אולי יבואו אורחים. אתה הרי לא תאכל את זה, צריך שזה יהיה משהו שאני באמת הולך לאכול אותו. אבל בכל זאת הפוסקים, בוא נגיד, הרבה פוסקים כותבים שזה מותר. ולמה? אז יש להם כמה סיבות. א', הם אומרים שיש חולים, חולה שאין בו סכנה או קטנים, ובעיקר אומרים, היום מצויים ספרדים בינינו. כמובן שמי שכותב את זה זה הפוסקים האשכנזים. מצויים ספרדים בינינו, ומותר, אם קפוץ השכן הספרדי אליי הביתה, אני אוכל לכבד אותו ולתת לו, ולכן הדבר הזה יהיה מותר. אבל הרבה פוסקים חולקים על זה, משלושה טעמים עיקריים. הטעם הראשון זה
למרות שיש אנשים שאוכלים את זה, אם אני לא אוכל את זה, קשה להגיד על זה הועיל. על הצד שזה אנחנו הולכים כמו שיטת רבא, ולכתחילה אמרנו, אנחנו מחמירים כמו שיטת רבא. אם אני סובר שאסור לי לאכול את זה, אז בעצם מבחינתי חל על זה איסור מוקצה, ולכן אסור. ודבר אחרון, הם חוששים שהם האדם יבוא לאכול. תוך כדי הבישול הוא לא יבוא לאכול, ולכן הדבר הזה אסור. הרבה פוסקים אבל באמת מתירים את הדבר הזה. שנה שעברה, זה עוד היה, וככה גם אז עלה הדיון. באמת הדיון פה אבל נובע מהדיון הזה של האם מותר לבשל מיום טוב לשבת, דבר שלא אפשר לאכול אותו יום טוב, אבל זה באמת נובע מהדיון שלנו. אז בעצם נעשה איזשהו סיכום. אז בגדול ראינו שיש מחלוקת רבא ורב חיסדא, האם האיסור בישול מיום טוב לשבת הוא איסור דאורייתא או דרבנן, נפקא מינה, מתי אפשר יהיה לבשל ביום טוב עצמו לצורך שבת, אם עשיתי עירוב תבשילין, האם ההיתר לבשל יהיה רק מוקדם יחסית, שעוד אפשר יהיה לאכול במהלך היום איזושהי סעודה, או אפילו מאוחר. ודיברנו על זה שצריך כזית מהתבשיל, כביצה מהפת, דיברנו על זה שלכתחילה צריך תבשיל ופת, אבל מעיקר הדין מספיק רק תבשיל. דיברנו כל אחד מהבית צריך לעשות, דיברנו על זה שאשתו יכולה לעשות בשבילו, לכתחילה לפני צאת הכוכבי, לפני שקיעת החמה, בדיעבד אפשר גם לברך. נוהגים לשמור את הלחם, את הפת ללחם משנה של סעודה שלישית, ככה המנהג, לפחות מופיע בפוסקים האשכנזים ראיתי. למרות שמובא בשמירת שבת הוא מביא, ששלמה זלמן אומר שאם אתה כבר הולך לעשות שני לחמים, אתה רוצה את שניהם, אז כבר תעשה את שניהם בערב שבת, עדיף, וגם יהיה יותר טרי. זהו, ראינו את הנוסח, ראינו שהנוסח מתיר לנו לעשות את כל צורכנו, דיברנו על האפשרות לסמוך על העירוב של הרב, מי ששכח פעמיים רצוף, או בכלל שכח פעמיים, היום בזמננו שיש טרדות רבות. זהו, עד כאן להיום. לא יודע, רמי, אתה תעדכן אותנו מה קורה בהמשך, אם ממשיכים בזום. כן, תראה, הפעם הבאה זה בעוד שבועיים, אז אני מקווה שעד אז כבר נזכה להוריד... שבוע הבא זה ערב חג. יום חמישי ערב חג. יום חמישי זה ליל שימורים. כן, כן. טוב, אז אולי ביום אחר. תודה רבה. יישר כוח, כל טוב. נתון על זה, יוסי. יישר כוח הרב, חג שמח. תודה רבה. שבת שלום ומבורך, ברוכים תהיו, יום ירושלים שמח. כל טוב. שבת שלום, מועדים לשמחה לגאולה שלמה. אמן ואמן.